לחזק כל תלמידי ברכאי בניו יורק, שיתעלו ויעלו מעלה מעלה בתורה, בירת שמיים, והיה שמם כשם הגדולים. תלמידים יקרים, אתם ודאי רוצים להצליח, כל אחד רוצה להצליח בחיים. סוד ההצלחה של תלמידים זה לשאוף, לדעת ולהכיר את התורה שלנו. לשאוף, לשאוף. לא להיות ככה אדישים. התורה שלנו ארוכה מארץ ורחבה מן ים. מתוקים מדבש ונוף מצופים. יש לנו הרבה הרבה נושאים בתורה החוץ מהש"ס, התלמוד שלנו בא מירושלמי, יש ראשונים ואחרונים, שולחן ערוך, ספרים של מרן, חזון עובדיה, יעקב יוסף, תלמדו בהם, תהיו בקיאים בהלכה. מרן, סוד הצלחתו זה היה בשאיפות שהוא שאף מקטנותו. מי שהיה בגיל 7-8, שאף אני אהיה רב גדול, אני אהיה רב גדול. כך חינך גם אותנו, תמיד לשאוף, לשאוף, לא להסתפק במה שיש לו להיות אדישים. לפני פטירתו של מרן, כמה שבועות לפני כן, הייתי אצלו בשבת. הוא ישב אחרי האוכל, ללמוד. ליל שבת, גמר לאכול, עכשיו ללמוד. הוא למד תשובות שנודע ביהודה, תשובות קשות מאוד. ככה למד תוך איסורים, כבר סבל איסורים, כאבים. אבל למד, למד, עד אחד בלילה. אחד סגר את הספר, ותעייף. פתאום הוא מרים את העיניים, ראה אותי יושב בחדר הסמוך. אותי מעיין איזה משהו. אתה עדיין ער? תבוא, תבוא שם בידי. שואל אותי לידו, שואל אותי, תגיד, אתה יודע מתי אני גמרתי ש"ס פעם ראשונה? אז הוא לא, אף פעם לא סיפרת לנו. מרן לא היה רגיל במשך כל השנים, עד השנה האחרונה, הוא לא היה רגיל לספר על עצמו סיפורים. רק בשנה האחרונה, אבל תמיד היה רגיל, אף פעם לא אמר לנו, מתי גמר ש"ס. ואז הוא אומר לי, תדע, אני גמרתי ש"ס פעם ראשונה בגיל 15. אותו לא אבא תוספות, ואני כן, מה חשבת, ודאי. פעם שנייה חזרתי על זה, בגיל 19, סיימתי את זה פעם שנייה. זה 2,700 ומשהו דפים. זה לא פשוט, לסיים ש"ס. יש כל מיני סוגיות קשות ביותר. מסכת חולים, מסכת סנהדרין, הבבות, סוגיות קשות מאוד. בגיל 15, במקום לשחק בחבויים, כדורגל, סטנגה, במקום זה ישב ולמד, ישב ולמד. מה זה מראה? ילד קטן, בגיל 9, בגיל 10, יש לו שאיפות, אני רוצה להיות רב. כל אחד ואחד מכם ישאף, להיות תלמידי חכמים. יש עולם גדול. הציבור הספרדי משווע לרבנים, ורוצה רבנים. דיינים, רבנים, ראשי ישיבות, תלמדו, תלמדו טוב, ותשאפו להיות תלמידי חכמים גדולים. אני בהזדמנות זו מברך את הרב החשוב, נעים זמירות ישראל, שמזכה את הרבים. הוא דבק בתורה של מרן האבא. כל ההלכות שלו זה התורה של מרן האבא. יש כל מיני דעות אחרים, הוא עזב את הכל, הולך יחד עם מרן. הרב יוחאי כהן, השם ישמרו וחיו, שימשיך עוד לפעול ולעשות, ולהגיד תורה וידירה, ומורך לפי עליון, אוי חיים משפט חיים הוסיפו לו, וכל התלמידים. והיה שמם, כשם גדולים, אשר בארץ, ישראל אשר בך יתפאר, לגאון ותפארת, אמן ואמן.